בין העשר, שוט אחד, טייק ארבע. זיזו. מה חסר לנו כוסות? מי דואג לכוסות? שנייה, חזור, תפרק את הכוסות. נשמע לי, זה סובך! שעה, אז תפרק את הכוסות מאוד. יצא מצב שכל פעם היינו צריכים למזוג שוב. בלי להפסיק, תוריד את הכוס, בנימין, קח את הכוס, תוריד אותה. ואז היינו צריכים למלות את אותו בקבוק שהוא יהיה באותו גובה המים ומספר כוסות על השולחן. איזה את הבקבוק יותר עתיד על השווה? שלוש, נשימה. אחרי שסיימנו ראינו שיש איזה מגע של איזה 16 כוסות, 16 כוסות מים בשביל כל הצבע. קאט! לקח את הפאנץ'. השתייה. שדיבר תור החביב.